שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת חוקת ופרשתנו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו את מצוות פרה אדומה. משה רבנו שומע את המצווה, מעביר אותה לאהרון, לבניו ולכל עם ישראל, ומסביר להם עד כמה ישנה מצווה ברורה ונהירה שהיא מצוות פרה אדומה. על המצווה הזו אומר שלמה המלך במסכת נידה, אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. הגמרא מסבירה שהוא לא אמר את זה על כלל מצוות התורה, אלא אך ורק על מצוות פרה אדומה. לשלמה המלך לא היה ברור איך הפרה האדומה מטמאה את הטהור ומתארת את הטמא. לא היה ברור לו מה השורש שלה, מה הסוד שלה, והוא קרא לזה משהו רחוק שהוא לא הצליח להגיע אליו. שלמה היה החכם מכל אדם, לא רק מבני דורו, אלא כתוב עליו בנביא שהוא היה חכם יותר מכל בני קדם. המפרשים מסבירים, לא סתם יותר מכל בני קדם, אלא אם תיקח את כל הכישרונות שהיו בעולם, עד לבואו של שלמה לעולם, ותניח על כף המאזניים, ואת כישרונו של שלמה על כף המאזניים השנייה, הוא היה חכם יותר מכולם. זה אומר שבכף מאזניים הראשונה היה גם את כישרונו של משה רבנו, ולמרות זאת, משה הבין יסודה של פרה אדומה, ואילו שלמה לא הבין. מה זאת אומרת? מה קרה כאן? גם אם הקדוש ברוך הוא הסביר זאת למשה רבנו, הרי ברור ששלמה בכישרון האדיר שלו, שהקיף כל כך הרבה כישרונות אחרים, יכל להגיע לכך לבד. מדוע הוא לא זכה להגיע לכך? התשובה היא, כי מבחינת משה רבנו, הכישרון לא היה להבין למה החליט ככה הקדוש ברוך הוא. כי מבחינת משה רבנו, אם הקדוש ברוך הוא החליט הרי שמדובר בהחלטה הנבונה והטובה ביותר, והיא הסיבה להצלחה. כלומר, אם החליט הקדוש ברוך הוא שהפרה האדומה תתאר, והפרה השחור לבן השגרתית או החומה לא תתאר, הרי שמרגע זה ואילך אני מבין למה הפרה הזו מתארת. כי זהו רצון השם יתברך. שלמה חיפש להבין למה בחר ככה השם יתברך. זה אומר לגבי החיים הפרטיים שלנו. כל בוקר והפרה האדומה והפרה השחורה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו. כל יום משהו שהקדוש ברוך הוא מציל לפתחנו. האם אתה סומך על הקדוש ברוך הוא שהוא יודע מה שהוא עושה, ואם הוא בחר זה מה שקורה? האם אתה מבין שהמלח מלוח בגלל שהקדוש ברוך הוא החליט שהוא יהיה מלוח, ולא בגלל שום תרכובת של דברים אחרים? האם אתה מבין שמה שעובר עליך בחיים זה המשהו המותאם ביותר לך, בגלל שזוהי הבחירה האישית של הקדוש ברוך הוא בשבילך, וממילא אתה לא מנסה להבין מעבר לזה? אם זכית לכך, זכית להגיע לאושר של החיים, שהוא שווה יותר מכל כישרון אחר. ברכת שבת שלום וברך ממני, ומכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.